לא, ניקי, אני לא מסתלמת לשום תוכנית בוקר. אני לא ישנתי כל הלילה. זה בסדר, לילי. כולם רגילים לראות אותך עם שקיות שחורות מתחת לעיניים. חכי, אני איתך עוד לא גמרתי. אימא'לה. לילי, כל הלילה מתקשרים אליי. טלנטים, אנחנו יוצאים לא טוב בסיפור הזה. כן, כאילו לא שמרנו על רני. אתה חושב? אני בטוח. את חייבת לעשות את זה. יש לך מזל, אני חייבת לרוץ לתוכנית בוקר. תתכונני, את עומדת לשמוע את השם שלך שם. כן, אין בעיה. רק תתכונני, את לכזאת תביעת דיבה, שגם את וגם הרני שלך תצטרכו לרקוד ולשיר כל החיים שלכם בנחלת בנימין בשביל לשלם לי. מה את אומרת? מה שאת שומעת. תגידי גם, לא יותר עדיף שדברי על הבת שלך שם, לא הצופים צמאים לשמוע מה קורה עם השרמוטה של המדינה. שלא תתעסקי איתי, את שומעת? מדרפאקר, את חולת נפש. את חולת נפש, תתרחקי מהמשפחה שלי, שמעת? לא, את חולת נפש, את צריכת לגמרי, מגיע לך כל מה שאת מקבלת וכל מה שאומרים על הבת הנימפומנית שלך. זאת רק ההקדמה חמודה. כשאני אגמור איתך, אז באמת יכאב לך, יכאב לך מאוד. יום טוב שיהיה לך.